כאילו בכל החיים משהו בעבר ובעתיד. המשמעות שבן אדם רואה את עצמו דרך הסיפור שלו על העבר או העתיד. אוקיי, עכשיו מה זה אומר? עכשיו תראו, ביום יום, כל המשמעות של הרגע הזה, כל מה שאתה מרגיש ברגע הזה, כל מה שאתה מרגיש ברגע הזה זה פונקציה, תוצאה של מה שאתה, של ההתייחסות שלך לשקלול של ההווה ביחס לעבר ולעתיד. זאת אומרת, אם נגיד אתה קם בבוקר ואתה רואה שיש לך 100 שקל ביד, אז אתה שמח אם אתה חושב שאתמול היה לך מינוס 100, אתה עצוב אם אתה חושב שאתמול היה לך פלוס 200. לדוגמה, זאת אומרת, אותו סכום, אבל תלוי איך הגעת לפה. אם הגעת לפה מיותר, עצוב לך, אם הגעת לפה פחות, טוב לך. זאת אומרת, המשמעות של הרגע הזה, היא נגזרת בכלל, כאילו אם היית אומרים לך, תגיד לי, עם X כסף זה טוב או רע, נגיד, לחיות 50 שנה זה טוב או רע, אתה יכול לדעת אם זה טוב או רע, ביחס למשהו אחר. אם אתה רגיל לחשוב שאנשים חיים כמות מסוימת של שנים, נגיד, למות מסרטן זה טוב או רע, יש כאלה שהגידו שזה רע, אבל אם כולם מתים מסרטן, אם במקום למות מזקנה, כאילו, זה נקרא למות מזקנה. לפני שמתים, חולים בסרטן ומתים. אז היית רואה את זה כטבעי, אבל אתה אומר, לא, אבל זה לא טבעי. פעם לא היו מתים מסרטן, שם מתים, כאילו. עכשיו, כנה לגבי העתיד. מה זאת אומרת לגבי העתיד? לגבי מה שאתה חושב שיקרה לך בעתיד, ביחס למה שאתה רוצה כרגע שיקרה לך בעתיד. אבל גם בדוגמה עם הכסף, הסבל הוא, אפילו אם אתה פחות כסף מאשר אתה היית רוצה, הסבל הוא רק ממחשבה, במה הרגע הזה, כאילו, אלא מה שהיית רוצה שיהיה. זה לא נכון מה שאתה אומר. למה? כי המשמעות היא ביחס לרגע הזה. היא אף פעם לא ביחס לרגע הבא או לרגע הקודם. לא, אבל הכוונה היא, ברגע שאתה במצב נתון, אין לך כבר לסבול מהמציאות כמו שהיא. זה המציאות. עוד פעם. כשאתה נוחת למצב מציאות שאין כאילו שזה מחויב, אין לך ממה לסבול, זה כאילו מה, זה עובדה קיימת. זה לא נכון, אני מבין מה אתה אומר, אבל זה לא נכון. למה זה לא נכון? הוא אומר לכאורה, בוא נסביר את השאלה, שהוא אומר לכאורה, אם קורה לך משהו ברגע מסוים, אז באותו רגע זה מחויב, אז איך אתה יכול לסבול ומחויב? אלא מה, אפשרי, בעבר היה שונה או בעתיד יהיה שונה. אז אני אומר, זה לא נכון, אבל זה לא נכון, אבל זה לא נכון. אני אסביר לך למה. כי גם המציאות ברגע מסוים, נגיד אתה, נגיד חולה, דוגמה, זה לא באמת מחויב שתהיה חולה, כי באותו רגע אתה מסוגל לדמיין שכרגע קיימת אפשרות שלא תהיה חולה. זה גם עתיד. לא, האפשרות קיימת כרגע. אתה כאילו לא רוצה להיות חולה. אתה אף פעם לא מוטרד במה שיקרה בעתיד או במה שקרה בעבר. אתה מוטרד מההתייחסות שלך כרגע למה שאתה חושב שקרה או למה שאתה חושב שיקרה. בכל מקרה זה מתייחסות לעתיד, זה מה שאני אומר. כי אתה כאילו רוצה לשנות את המציאות שעוד מעט תהיה בריא עוד פעם. כשאתה מוטרד מהעתיד, אתה בעצם מוטרד מכך שבהווה קיימת אפשרות שהעתיד לא יקרה לצונך. עוד פעם, כשאתה מוטרד בהווה, אתה לא מוטרד ממה שקורה בהווה, בפני עצמו. לא, אבל בוא נחדד את זה. לא, בוא נעשה את זה הפוך, בדיוק הפוך. כשאתה מוטרד מהעתיד, זה לא מהעתיד. אתה מוטרד מכך שכרגע קיימת אופציה שבעתיד יהיה לא טוב. יש, אני רוצה את האופציה שיקרה, ויש, אני לא רוצה את האופציה שיקרה. איפה קיימת האופציה שיקרה? כרגע. הרי כרגע אני יודע שיש אופציה שיקרה, ויש, כרגע אני יודע שיש הסתברות שיקרה, ויש, כרגע אני רוצה את זה שאני יודע שיש אפשרות ושיש הסתברות שיקרה, או כרגע אני לא רוצה את זה שכרגע אני יודע שיש אפשרות ושיש סיכוי שיקרה משהו. אבל זה תמיד ביחס לרגע הזה. נכון. כנע לגבי זיכרון. רגע, אז בדיוק אם ברגע הזה אתה יודע שכל האנשים מתים בגיל 80, וגם אתה תמיד בגיל 80, אתה כאילו מפסיק לסבול. לא נכון, זה לא אמת. למה? אם אתה יודע שכל האנשים מחויב בגיל 80 מתים... זה לא אמת, אין מחויב באמת, כי במציאות הזאת אין מחויב. כי בראש שלך אתה יכול לדמיין שיש אפשר... אם היה אפשר כאילו שכולם מתים בגיל 80, גם אפילו מחשבה על עתיד לא היית סובל מזה. כי זה מחויב. זה לא נכון. למה לא? אני אסביר לך למה. אבל עכשיו אנחנו נראה לי קצת סוג של זולגים כזה. לא, לא התברברנו, סוג של עוברים נושא. סוג של עוברים נושא. עכשיו בואו נחזור עוד פעם. עכשיו בואו ניכנס יותר עמוק. בסדר? יותר עמוק, קצת יותר עמוק. כשבן אדם אומר את המילה אני, המשמעות, לכאורה, מה הדבר שאתה הכי בטוח בו? שאתה קיים. אני קיים. זה כאילו, אני אולי לא רואה את הקיר, אולי יש פה פילים, אבל אני קיים. בסדר? עכשיו, המשמעות של האני, היא נגזרת מהעבר ומהעתיד בלבד.
זאת אומרת, אם נגיד לוקחים מוח של בן אדם, ונגיד לוקחים, מוחקים לו את היכולת לחשוב על הרגע הקודם, או את היכולת לחשוב על הרגע הבא, הוא לא יכול להרגיש שהוא קיים. או פעמים לוקחים בן אדם, מוחקים לו את כל, כאילו במוח, כל מה שקשור לעבר, עושים אין אפשרות לחשוב, אין גישה לעבר, פלוס אין גישה לעתיד, יש לך גישה רק על הרגע הזה, אתה לא יכול לדעת שאתה קיים. ידיעת הקיום שלך היא נגזרת של זיכרונות נוספים. למה? קודם כל תנסה לחשוב על זה, אתה ננסה לחשוב. אם נגיד אתה תמחק, בוא תנסה לחשוב על מה שקורה ברגע הזה, בלי לחשוב על שום דבר שקרה בעבר או שיקרה בעתיד. תראה אם אתה מסוגל. אז מה תגיד? תגיד, כן, הנה, אני חושב על הקיר, שיש פה כרגע קיר, בלי לחשוב על מה שהיה או מה שיהיה, אבל זה קשקוש. כך אתה יודע מה זה קיר? לפי מה שאתה יודע על הקיר מהעבר. אני חייב להתנתק מהקיר כדי לחשוב עליו, אני לא יכול להיות... לא, אבל בוא נניח שתיקח דבר אחד, נגיד, תסתכל על הקיר, דוגמה. עכשיו, אתה יכול להגיד, כן, נגיד, יש ספר שנקרא כוחו של הרגע הזה, בסדר? עכשיו, המודל של הרגע הזה הוא שגוי. למה הוא שגוי? כי, נגיד, אומרים, תחיה את הרגע. אוקיי, אבל אם אתה באמת תחיה את הרגע, אז זה משמעות לרגע גם כן. כי אם אתה, נגיד, אומר, טוב, תחיה את הרגע, לא אכפת לך מה היה, לא אכפת לך מה יהיה, תהנה מהמציאות, נגיד, דוגמה, או תתחבר למציאות. אבל בעיקרון, אם אתה באמת... עכשיו, למה הם לא יודעים שכוחו של הרגע לא עובד? למה הם לא יודעים את זה? כי הם לא הולכו עם זה עד הסוף. מה זאת אומרת? הם אמרו, אין בעיה, אני חי את הרגע. אני פה רוצה לאכול, אני מתרכז באוכל. לא, כאילו, לא מסביב, אבל מה האמת? שאפילו אם אתה מסתכל על הקיר, בלי שאתה אומר, בוא נחיה את הרגע הזה, יש קיר, אני מתבונן בקיר, דוגמה. אתה לא באמת חי את הרגע, כי המשמעויות שאתה נותן לקיר הן נגזרות של דברים שקרו בעבר. אם אני מוחק לך את כל הזיכרונות ומראים לך פעם ראשונה, אתה יודע מה זה? אתה לא יודע כלום. אם אני מוחק לך את תחושת העתיד, אתה בכלל לא, אין לך שום, אין שום משמעות, מה שאני בא להגיד, אין שום משמעות לשום רגע, בלי זיכרון ובלי תחושת עתיד. כי ההתייחסות שלך לדבר, היא ממה שאתה חושב שיקרה עם הדבר, מה שאתה חושב שקרה עם הדבר. אתה מבין? עכשיו, מה זה בעצם עכשיו? אני אומר, אפילו תחושת העני הבסיסית של העני קיים, היא גם תלויה בעבר ובעתיד. למה? כי אני זה ביחס ל... ביחס למה זה אני? אני קיים. אתה יכול להרגיש שאני קיים רק אם אתה מסוגל לחשוב על... אבל אני לא קיים. עכשיו, אם אני מוחק לך את הזיכרון ומוחק לך את העתיד, אז אתה לא יכול לחשוב על אני לא קיים. אז אתה אין משמעות לאני קיים. אתה לא יכול להגיד אני, אם אין לך כאילו בהבזק כזה קטן, ברשים ובהתנוצצות, לא יודע מה. אם אין לך את הזיכרון של הלא אני, נגיד שאתה מסתכל על כיסא, אתה אומר אני לא אני, אני לא, כי יש לך בראש, זה לא אני, זה אני, זה לא אני, זה אני. אבל אם אני מוחק לך את כל הזיכרונות, אני ממקד אותך ברגע אחד במשהו, אין לו משמעות. זאת אומרת שכל משמעות הקיום פה היא תלויה בזיכרון ובתחושת העתיד. רגע, יש לי שאלה, אבל אני לא כבר מרגיש את תחושת העתיד? אבל הוא כבר יודע להבדיל בינו לבין כיסא. אם הוא לא... תקשיב, כשאתה נולד עם זיכרון, כשאתה, תקשיב, יש שתי אפשרויות. או שאין שום הבדל בין תינוק לכיסא, או שאין שום הבדל מתינוק לכיסא. לא, אבל תראה. לא, כי הוא מבדיל. תראה, כי בסוף. לא, הוא מבדיל, אבל אני חושב שאני רוצה להגיד שהוא מבדיל. אם יש לו תחושת עתיד, כן, יש לו גם תחושת עתיד. יש לכולם את תחושת העתיד והעבר. עכשיו, אין למה שבוא מישהו מתחכם ויגיד, כן, אבל תחושת העתיד מתפתחת. אני אומר לך שאפילו לתינוק יש תחושת עבר. לא רק שיש לו תחושת עתיד, ברגע הראשון שהוא נולד כבר יש לו עבר. איך יכול להיות עבר? מאיפה עבר? עוד לא התחיל הזמן, איך נהיה עבר? אז אני אומר לך, יש לו עבר מהרחם. תגיד, כן, אוקיי, וברחם, מתי התחילו תחושת העבר? התשובה תמיד על העבר. כי יש לך עבר מעני אחר שלך. אתה זוכר פה לא רק את מה שקרה לעני הזה, אתה זוכר פה כי העני שלך גם יש לו רמות של עני. ויש עני אחד שהוא בתוך הגוף, שהוא התחיל ברגע מסוים, אבל העני עצמו הוא לא רק זה שבתוך הגוף, יש גם עני שהוא לא תלוי בקיומו של הגוף. ויש לך זיכרון גם מהעני הזה. כאילו, אין אפשרות שאתה קיים בלי שאתה, יש לך... קיים זה תחושת עני. בסדר, בלי תחושת עני זה לא קיים, אוקיי? אם אין עני, אם הוא לא מרגיש שהוא קיים, הוא לא קיים. כמו רובוט, אין לו, הוא לא יודע שהוא קיים, הוא יכול לדבר, אבל לא יודע שהוא קיים. עכשיו, לדעת שאתה קיים, מחייב תחושת זיכרון ועתיד. כי אם מזמן יש לך שינוי, עבר ועתיד.
עכשיו, יכול להיות מצב נוסף, שיש בן אדם שהוא חושב על העתיד, אבל בצורה שונה. זאת אומרת, אם נגיד בן אדם לא יכול לדמיין אותו, בוא נגיד נלך על העבר, יש בן אדם שיכול לזכור שנה אחורה, יש בן אדם שיכול לזכור 50 שנה אחורה, יש בן אדם של זיכרון לטווח קצר, זיכרון לטווח ארוך. אבל האמת היא שכולם יש להם, קודם כל, תחושת זיכרון, אין אפשרות בלי זיכרון בכלל, ואני רוצה לחדד יותר מזה, שהבן אדם במודעות שלו באמת, יש לו זיכרון אינסופי אחורה, ותחושת עתיד אינסופית קדימה, רק שלא תמיד יודע לבטא את זה. זאת אומרת שגם תחושת הזיכרון, או המחשבה העתידית, היא לא מתפתחת, היא רק משתנה בצורת ביטוי שלה. זאת אומרת, כל אחד יש לו זיכרון אינסופי אחורה וקדימה, של זמן, אבל לפעמים אתה יודע לבטא את זה, לפעמים אתה לא יודע לבטא את זה. בסיפור על רבי נחמן, מה היא לבטא? כוונה שאתה יודע להגדיר את זה. לבטא כוונה להגדיר. בסיפור על רבי נחמן... זה ספציפית, אתה אינסוף? או שמשהו... מה אני מתכוון לומר? בסיפור על רבי נחמן מסופר, קודם כל שכל אחד פה יושב עם עצמו ונסה להיזכר, בואו נו, תחשבו בהיגיון. כל אחד תנסה להיזכר מה עשית אתמול, אתה זוכר. מה עשית שלשום, אתה זוכר. מה היה איתך לפני שנה, אתה יכול לדמיין. מה היה איתך לפני 60 שנה? אוקיי, אבל אתה יכול לדמיין, אתה יכול לדמיין עד הרגע הראשון. דוגמה. עכשיו בוא נגיד, אני אשאל אותך, ומה עשית לפני שנולדת? אז אתה תדמיין משהו ברחם, נגיד. אני אגיד לך, טוב, תנסה להיזכר מה לפני כן. כאילו, מה היה, כאילו, מה קרה לפני? יש קטע בחלומות, שאם אתה חולם חלום, נגיד שאתה חולם חלום, שאני חולם חלום, ועכשיו אתה מדמיין שאתה נמצא בסין, נגיד. אתה חולם חלום, עכשיו, אתה בשנייה אחת יכול לדמיין שאתה נמצא בכלל בהודו, דוגמה. עכשיו, כשאתה מדמיין שאתה נמצא בהודו, אתה לא זוכר שאתה רק 5 דקות על השם בהודו, אתה מבחינתך, כאילו, זה נראה לך טבעי שאתה ברחוב בהודו. איך יכול להיות, איך הגעת לפה? קודם היית בסין, לא יכול להיות שזה הגיוני. עכשיו, אם בן אדם ינסה להיזכר, אם בן אדם ילך אחורה בזיכרון שלו, כאילו, נסה לחפור איך הגעתי לפה, הוא בעצם סוג של יכול לגלות אם הוא בחלום או במציאות. כאילו, כי בחלום, מה שקורה, שאתה כל הזמן עובר מסצנה לסצנה, בלי רצף. אבל זה, כשאתה פה, אתה כאילו, נראה לך שאתה כבר נמצא פה הרבה זמן. אבל אם אתה תנסה לבדוק, רגע, מאיפה באתי לפה אתמול? אין לך אינפורמציה מה עשית אתמול, אז כנראה שמישהו עבד עליך. עכשיו, מה שאני בא להגיד, גם במציאות הזאת, יש את התהליך שבו אתה אומר, בוא ננסה להיזכר, איך הגעתי לפה? כאילו, אולי אני בכלל בתוך חלום של עצמי. ונגיד שאני בתוך חלום של עצמי, ונגיד שאתה מתעורר ממנו, רגע, אז מה לפני כן? עכשיו, בסיפור לרבי נחמן מסופר, שעשו תחרות זיכרון, שכל אחד שאלו אותו, מה אתה הכי זוכר מה היה בהתחלה? ורבי נחמן אמר... ואני זוכר ולא כלום. זאת אומרת, הוא כל כך... חשב אחורה וזכר, עד שהוא כאילו זכר את הכלום שהוא היה לפני שהוא היה. כאילו ברמת הזיכרון הוא זכר את ה... את... זה כאילו הזיכרון. זאת אומרת שבעיקרון אתה צריך להגיע למצב של זיכרון, שאתה כאילו זוכר אחורה, עד שאתה זוכר את שהיית כלום. עד שאתה זוכר שאין הבדל בין שלהם. אוקיי? עכשיו, אם אני חוזר... בסדר, אבל השכל שלך. מה זה מה שאתה אומר? זה מה שצריך שלך. זה בשכל שלי. אתה מדלזל בו. אתה יכול להבין כלום? אתה יכול להבין כלום? להבין כן, לזכור לא. לזכור? לא. אתה מדלזל בשכל שלך? לא. אז למה אתה אומר שאתה לא יכול? איך אתה יכול לזכור כלום? רגע, אתה יכול. אבל אם אתה זוכר אותו, הוא כבר לא כלום. אתה לא יודע לזכור כלום, כי זה נראה לך לא יגיד. אבל אם אתה זוכר אותו, הוא כבר לא יכול להיות כלום. תקשיב, אם אתה זוכר אותו, הוא לא יכול להיות כלום. נכון. אני יכול לזכור אותו בשביל שיהיה כלום. זה חרת. לא, זה חרת בעיניך. תקשיב, אתה מתחיל לזלזל. אני מזלזל. תזלזל בך בחזרה.
בואו נקרא את הטקסט. הנה, יש, עשו תחרות. פעם אחת הלכו אנשים בספינות הרבה על הים, ואתה רוח שערה, אז עלו לאיזה מגדל, ענו ואמרו, כל אחד יספר מעשה ישנה, מה שהוא זוכר מזיכרון ראשון. היינו, מה שהוא זוכר מאז שהתחיל אצלו הזיכרון. כל אחד יספר את הזיכרון הראשון שלו. כלומר, מה אתה זוכר הדבר הראשון שקרה איתך? הוא שם זקנים ונערים. ואחד אמר להם, אני זוכר, נגיד, שחתכו את התפוח מהענף. הוא התכוון להגיד, חתכו את חבל הטבור. אחד אמר, אני זוכר ככה. אחד אמר, אני זוכר ככה. והאחרון אמר, מה האחרון אמר? אחד אמר, ואני היינו הקבצן העיוור שמספר את כל זה, אז הייתי תינוק לגמרי, והייתי גם כן שם, ועניתי ואמרתי להם, אני זוכר את כל הדברים האלה, ואני זוכר לאו כלום. אני זוכר אפילו את הלא כלום אפילו. אפילו כלום זה יותר מדי, אני זוכר את הלא כלום. אמרו, זאת מעשה ישנה יותר מאוד יותר מכולם. כאילו אני, שהתינוק זוכר יותר מכולם. ואז, רק אחרי שסבר, התינוק שאמר זוכר לאו כלום, הוא למעלה מן הכל, וזוכר אפילו משהו קודם מנפש רוח נשמה שהוא מבחינת עין. מה הכוונה? הכוונה היא שבן אדם רגיל שאומר אני, למה הוא מתכוון? אז התינוק, הקבצן הזה שהוא אמר אני, עכשיו יש בן אדם שכשהוא אומר אני, הוא מתכוון לגוף. יש בן אדם שכשהוא אומר אני, הוא מתכוון לנפש. ויש בן אדם שכשהוא אומר אני, הוא מתכוון למה שהוא היה לפני שאתה נפש, שזה האלוהים. המציאות. אבל גם זה דרגה נמוכה. אתה בן אדם שאומר, אני מתכוון לגוף. זה, דרך אגב, גם זה דרגה גבוהה. יש אנשים שכשהם אומרים, אני מתכוונים לרכוש שלהם. נגיד שבן אדם, או נגיד בן אדם רואה, נגיד שיש לו עסק, ונגיד החברה שלו נפגעת, הוא אומר, אל תפגע בי, פגעו בי. לא פגעו בך, פגעו בחברה שלך. אבל הוא כל כך מזדהה עם החיצוני, שכשהוא אומר, אני, הוא כבר חווה שהוא החיצוני, עד כדי כך שכשפוגעים במשהו חיצוני לו, אז הוא אומר אני, אז הוא אומר שזה אני, אבל זה לא אני, אבל עכשיו, אם היה לו שכל, הוא אומר רגע, אבל זה לא אני בכלל, לא פוגעו בי, אני הגוף שלי פה, אני בריא, מה אכפת לי מה קרה שם. אומרת, אפילו בן אדם שכשאומר אני מתכוון לגוף שלו ולא מעבר לזה, גם זה סוג של ריכוז. כי בן אדם הרבה פעמים מפחד מדברים שיקחו לו, רק בגלל שהוא התבלבל בעני. הוא ראה משהו חיצוני לו, הוא אמר, זה אני, ואז הוא פחד שיפגעו בו. אבל אם הוא היה זוכר, אני זה הגוף שלי ולא מעבר, אז במכה אחת חצי, רוב הבעיות נפטרות. אם אני אומר, אני מתכוון לגוף שלו, רוב הבעיות נפטרות. כי רוב הבעיות הן לא מאיימות על הגוף שלך. רוב הצרות בחיים הן לא צרות של הגוף שלך, הן צרות של דברים שמחוץ לגוף שלך. רבי נחמן אומר, יש איסורים של גוף, יש איסורים שמחוץ לגוף. אז אם יש לך טיפה שכל, אז כל זמן שזה לא בגוף שלך, מה אכפת לך? זה לא אתה. עכשיו, בכל מקרה, אז יש בן אדם שכשהוא אומר אני, הוא מתכוון להרבה דברים. יש בן אדם שכשהוא אומר אני, הוא מתכוון לגוף. יש בן אדם שכשהוא אומר אני, הוא מתכוון לנפש, לתודעה. יש בן אדם שכשהוא אומר אני, הוא מתכוון למציאות. אני, זה המציאות שמתבטאת דרך הנפש, דרך הגוף. יש בן אדם שכשהוא אומר אני, הוא מתכוון לזה, פיזי. יש בן אדם שכשהוא אומר אני, הוא מתכוון לנפש. יש בעצם שכשהוא אומר אני, הוא מתכוון למציאות. מה זאת אומרת? הוא מתכוון למציאות. תחשבי שאת אצבע. תחשבי שאת אצבע. עכשיו, האצבע אומרת אני, יכול להיות שמתכוונת לאצבע. יכול להיות שכשהיא אומרת אני, מתכוונת לגוף. האצבע, נגיד שהאצבע אומרת אני. כשאומר מציאות. לכל מה שקיים. מה זה מציאות? מה שקיים? אני זה מה שקיים, שמתבטא. אני זה מה? אני זה עץ? אני זה ערים? לא, אני זה סך כל הדברים. ע את נגיד הולכת ברחוב, את אומרת אני, מתכוונת לזה, נניח. כן. אבל אם הייתי אומר לך שאת, זה בכלל אצבע של המציאות, או את שערה על פני המציאות, אז האם היית מבינה את זה, והיית רואה את עצמך בתפיסה כזו, שהיית אומרת אני, לא היית מתכוונת אלייך, היא מתכוונת למציאות. מה זה אני? מה אני? מי אני בכלל? אני כאילו גרגיר בתוך המציאות, אז מי אני? אני זה המציאות. אז אין אני כאילו. לא, לא, אין אני את זה, שאני אחר. לא, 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 יש אני גדול, שהוא המציאות, שכשאת אומרת אני, מתכוונת למציאות בכלל. אני זה המציאות שמתגלה כרגע דרך, זה נקרא אני. בקבלה, זה נקרא יחידה די יחידה, בעיקרון. מה זה אומר יחידה די יחידה? הכוונה היא שאם אלוהים היה אומר אני, הוא היה מתכוון למשהו. כשאתה אומר אני, אתה מתכוון למה שאלוהים היה מתכוון אם הוא היה אומר אני.
אומרת, אתה כל כך מתבטל, עד כדי כך, שכשאתה אומר אני, זה כאילו אלוהים אמר, זה כאילו אתה התכוונת למה שאלוהים היה מתכוון אם הוא היה אומר אני. אתה הופך להיות אחד עם המציאות, ואז אתה אומר אני, זה המציאות אומרת אני. עכשיו, וזה גם כן דרגה נמוכה. התבטלות זה דרגה נמוכה? לא, גם כשאתה אומר אני ואתה מתכוון למציאות, זה גם דרגה נמוכה. וזה דבר טוב, כי גם אלוהים שהוא אומר אני, למה הוא מתכוון? יש את אני לפני כולם, עכשיו להגיד אני להתכוון למציאות, זה בעצם להיות אלוהים. אבל להגיד אני ולהתכוון, ומה היה אלוהים לפני שהוא היה, זה מחוץ לשכל. וזה נקרא להיות אלוהים האמיתי. בספר להיות אלוהים יש, תגלש את האלוהים, המציאות, אז תגלש את האלוהים האמיתי. משהו שמחוץ לשכל. זאת אומרת, עכשיו הבן אדם חכם באמת, או טיפש באמת, או זה לא משנה מה, כשהוא אומר אני, הוא מתכוון לכולם. הוא מתכוון להם שכל, למציאות, שנייה, הוא מתכוון להם שכל, למציאות, לתודעה, לגוף, ולשאר הצמצומים שמסביב, שכרגע יש לך ברגע הזה. מה אתה רוצה להבין? אין נסיגה אינסופית הולכים אחורה? כאילו יש סיבה אחת שהיא סיבת כל הסיבות. אם אתה הולך וחופר הכלום, הכלום אתה יכול להגיד שיש סיבה לזה, וסיבה, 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 ואתה מגיע בסוף לאיזשהו משהו. או לקורסה כזה? כן, אתה הולך לנסיגה אינסופית, כי תמיד חופש סוף, יש סוף לזה. יש סוף לזה. ואז אתה צריך להגיע לאחד שקדם להכל. יש סוף לזה. האחד הזה... אבל זה לא האחד שקדם להכל. אבל מה הסיבה שהוא... שאני מדבר איתו עכשיו. ואתה יכול גם לחפור ולהגיד מה הסיבה שלו. ואז הסיבה שלו, והסיבה שלו. נכון, ואתה יכול לחפור יותר עמוק. לא, לא. ואתה יכול לחפור יותר עמוק ולשאול מה זה סיבה בכלל. היית כבר, לקחנו את החפירה למקום אחר, במקום ללכת למה היה לפני, מה לפני, תשאל למה עשוי הזמן. זה לא חפירה בתוך הזמן, בתוך הסיבה תוצאה, זה חפירה לתוך הסיבה תוצאה. יש לך... יש התחלה? מסתכל, יש לך לפני, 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 לפני. ברגע הקודם, ברגע הקודם. הסיבה, הסיבה, הסיבה של הסיבה של. כן. יש לך להיכנס פנימה לתוך זה. מה זה סיבה? מה זה זמן? שככה אתה יוצא מהלופ של מה לפני. אם תבדוק מה זה זמן, זה יוצא אותך מהלופ של מה, ברגע, של מאיפה, מה היה בהתחלת הזמן. אבל זה נושא אחר. עכשיו בוא נמשיך עוד פעם. עכשיו בוא נחזור. עכשיו בוא נחזור עוד פעם. זאת אומרת שכשאתה אומר אני... הכל עוד פעם מבוסס לנו על מה? על היש והאין. עכשיו, גם התחושה של יש ואין היא נשענת על עבר, הווה ועתיד. כי אם אני מוחק לך את העבר והעתיד, גם לא שייך להגיד אין. כי אתה לא יכול לזכור יש, אתה לא יכול להגיד יש, כן? אוקיי, עכשיו. אז בסופו של דבר, אז מה זה בעצם תחושת הזמן? מה זה בעצם זמן? אז מה זה זמן? מה זה זמן בעצם? מה זה זמן? עכשיו, זמן זה בעצם... תמונה שיש לך במוח שאתה חש כלפי התחושה מסוימת. עוד פעם, זאת אומרת, אם אתה אומר אתמול קרה לי, מה זאת אומרת אתמול קרה לי? פירושו כרגע אני מדמיין תמונה מסוימת ואני חש כלפי התחושה של משהו שקרה. כאילו לך נראה שקרו לך דברים עד היום, אבל מצד שני יכול להיות שלא קרה לך כלום עד היום, אלא מה שכרגע נוצרת, יכול להיות שכרגע נוצרת, ממש כרגע נוצרת, וכשנוצרת, נוצרת, אם, כמו שאתה מסתכל קיר, אתה אומר זה קיים עכשיו, אתה יכול לדמיין משהו ולהגיד, לא, אני מרגיש שזה היה כבר בעבר, או אני מרגיש שזה יהיה בעתיד. זאת אומרת, מה שאני בא להגיד, שגם כל העניין של עבר ועתיד, זה גם לא בהכרח ממשי, זה לא שבאמת יש לך עבר או בעתיד, לא בהכרח. יכול להיות שיש לך רגע אחד, שברגע הזה יש לך כמה תמונות, למרות שבשביל להשוות בין כמה תמונות אינם צריך עבר או בעתיד, אבל בעיקרון, כשבן אדם אומר, נגיד, דוגמה, נגיד שאני אומר לך, תדמיין משהו שקרה, אתה מדמיין. תדמיין משהו שעוד לא קרה, אתה מדמיין. איך אתה יודע שמה שעוד לא קרה, איך אתה יודע שמה שאתה מדמיין שעוד לא קרה, עוד לא קרה, ולמה שקרה, קרה. אולי זה הפוך. אולי מה שאתה חושב שעוד לא קרה. אין לי ניסיון עבר. זה משהו שעוד לא קרה. אין לי ניסיון עבר. אתה יכול לדמיין משהו שיקרה מחר? אתה יכול לדמיין. יכול. אתה יכול לדמיין שיהיה בחירות בתאריך זה וזה? כן. אתה יכול לדמיין, נגיד, דברים כלליים? אתה יכול לדמיין. שאתה יכול לדמיין דברים שכבר קרו? כן. עכשיו, איך אתה יודע שכשאתה מדמיין משהו, אם הוא באמת בעבר או בעתיד? או בהווה? אולי בכלל מה שנראה לך הווה, זה בכלל דברים שקרו בעבר, מה שנראה לך עתיד, דברים שקורים בהווה. יש לי ניסיון לגבי דברים שקרו לי בעבר.
איך אתה יודע אבל שהם קרו בעבר בכלל? הניסיון. מה זאת אומרת? אתמול הפלתי את הגרטל. איך אתה יודע שזה קרה אתמול? אולי זה עוד לא קרה. אולי אתה מדבר על משהו שהולך לקרות בכלל. אתה רק חושב שהוא קרה. אבל אתה עכשיו דוגמה, נגיד שאתמול הפלת את הגרטל. אתה עכשיו מדמיין שזה קרה אתמול. אולי אתה בכלל מדבר על משהו שהולך לקרות בעתיד. אולי זה עוד לא קרה. אתה יכול להוכיח שזה קרה? שוב, אתה יכול להוכיח שזה קרה? מה עם הזיכרון בנקודה? עכשיו תגיד, כן, בוא נלך לאדרטל. נראה אותו, נגיד שהוא שבור. לא, הבעיה שלי... אבל מי מה שהפלת אותו? אולי אתה הולך... הבעיה שלי עם המדמיין. אה? הבעיה שלי עם המדמיין. אה, כי זוכר זה מילה יותר מתאימה? כן. כן, אבל מה זה זוכר? מה זה זוכר? זוכר פירושו יש לי תמונה שאני חווה כלפי החוויה מסוימת ואני מגדיר אותה כזוכר. כן, אבל היה לי ניסיון לגבי התמונה הזאת. אם אני הפלתי את האגרטל אתמול, היה לי ניסיון של הפלת האגרטל. אם שאל אותי היום לגבי האגרטל, אני כן הפלתי אותו אתמול. לגבי... אבל איך אתה יודע שהפלת אותו אתמול? כי היה לי ניסיון. מה זאת אומרת לך ניסיון? מה זה ניסיון? שאתה זוכר או שאתה ניסיון? הייתי בניסיון של הפלת האגרטל. שאתה זוכר? יש לי שאלה, דוגמה. תגיד שעכשיו אתה לוקח נייר, קורא אותו. אוקיי? עכשיו לוקח נייר, קורא אותו. עכשיו אתה רואה את הנייר החתוך. הנייר הזה, מה אתה אומר? אני קראתי אותו, נכון? אמת? כן. איך אתה יודע שקראת אותו? כרגע אתה קורא אותו? האם כרגע אתה תוך כדי לקרוא אותו? נחה. עוד פעם, דוגמה. שים דיין פה. שם את הפה. עכשיו שים, אוקיי, איפה היא עכשיו? על רגל ימין. נכון. תזור אותה לרגל שמאל. אוקיי, עכשיו ברגל שמאל. איך הגיע לרגל שמאל? איפה אתה קודם? ברגל ימין. איך אתה יודע שהיא דבר קודם ברגל ימין? כי אני ניסיון שאתה ברגל ימין. רגע, רגע, רגע. שים ברגל שמאל. שים ברגל שמאל כרגע. אוקיי. איפה אתה קודם? ברגל ימין. איך אתה יודע? איך כרגע אתה יודע שהיא קודם ברגל ימין? אולי היא כבר שעה ברגל שמאל, ואתה רק מתכנן להעביר אותה רגל ימין, ואתה חושב וטעות שזה קרה קודם. איבדתי אותך. עוד פעם, מה מסובך? שים את היד הרגל שמאל, שים רגל ימין. אם אני אגיד לך זוכר, זה גם כן. לא, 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 תסביר לי מה זה זוכר. תסביר לי מה זה זוכר. מה זה זוכר? ניסיון עבר. היה לי ניסיון עבר. היה לי ניסיון עבר. תקשיב רגע, תקשיב, תקשיב. עוד פעם, עוד פעם. שם את הרגל פה, שים את היד פה. תעביר לפה. יפה. יודע מה, בשביל שלך אותו נוח עם הידיים, תעשה ככה. יפה, איפה עדיין? אותו רגע, אתה לא יכול עדיין. שלובות, תעשה ככה. אוקיי, עכשיו, הידיים שלך, באיזה מצב, מה, איפה, באיזה מצב הם הוא קודם? ככה. לא, אל תראה לי, תסביר לי. איך אתה יודע? אני אחזור לפה מה שאמרתי, תחלתי לנתק אותי מה... לא, אז אנחנו נדבר על זה, עד שנפרוץ את הפנימה. אוקיי, כרגע, מה המצב שלהם כרגע? פתוחות, נכון? הידיים פתוחות, יפה. עכשיו אתה אומר, אני זוכר שהם קודם ראו שלובות. מה זה נקרא אני זוכר? מה זה נקרא אני זוכר? מה זה זוכר? מה זה זוכר? זוכר פירושו כרגע, אני יודע שכרגע הם פה, איך אתה יודע, דרך החושים, פלוס יש לי אינפורמציה שאומרת לי שקודם הם ראו במצב אחר. והאינפורמציה, ויש לי גם אינפורמציה נוספת שאומרת לי, אתה יודע, התמונה הזאת של הידיים ככה, היא שייכת לקודם. נכון. אבל אתה לא באמת יודע שזה קרה קודם. אתה יודע, בטוח שזה קרה קודם. אולי זה לא קרה, אולי רק כרגע אתה חושב שזה קרה קודם. תסביר לי, מה זה אומר ניסיון? אני מנסה... איך אתה יודע שעדיין קודם הוא ככה? לקחת את זה לכיוון המדע, נגיד. אוקיי, ניסיון, ניסיון עבר. מה זה אבל נקרא ניסיון עבר? מה זה ניסיון בכלל? זהו, זה זיכרון. כדי שאני גם אסביר לעצמי. אם ניסיתי ובדקתי שהאקמול מוריד חום, אוקיי, היה לי ניסיון עבר עם אקמול בתור מוריד חום. אין לך ניסיון עבר. יש לך כרגע זיכרון, יש לך, לא תקשיב, אתה נגיד חולה. יש לך מחשבה שאומרת לך, אתה יודע, אקמול מוריד חום, איך אתה יודע? כי יש לך תמונות בראש שאומרות לך אקמול מוריד חום, וגם, ויש לך גם תחושה שאומרת לך זה קרה קודם. אבל באותו מידה יכול להיות שזה עוד לא קרה. יכול להיות שזה חופין שלקחתי אקמול וזה הוריד לי חום. מתי? וזה הוריד לך חום. בעבר? בעבר? למה לא קח את זה לכיוון המדעי? לא רגע, אבל איך אתה יודע שזה קרה בעבר? איך אתה יודע שזה קרה בכלל? איך אתה יודע משהו שקרה שהוא קרה? אני שואל אותך, איך אתה יודע שהדבר הזה קרה? אולי הוא לא קרה, אולי אתה רק מדמיין שהוא קרה. באופן לגבי אפשר להניח. לא הבנתי למה, עדיין. אתה רואה כיסא? כן. יש פה כיסא? איך אני יודע שזה כיסא? לא, לא איך אתה יודע שזה כיסא, אנחנו מגדירים אותו ככיסא. איך אני מגדיר שזה כיסא? ניסיון עבר שלי לימד אותי שזה כיסא? אוקיי, שנייה, אתה רואה כיסא? אתה רואה כיסא? עכשיו, אתה יודע שיש פה כיסא? כן.
איך אתה יודע שיש פה כיסא? דרך השכל, דרך החושים, דרך מה? דרך החושים. דרך החושים. זאת אומרת, אם אני מחבר לך את החושים, אתה לא יודע שיש פה כיסא. נכון. יפה. עכשיו, אם נגיד שמזיזים משהו, דוגמה. נגיד, לוקחים את זה, שמים פה. אתה יודע שזה קודם היה פה? איך אתה יודע את זה? אתה יודע את זה דרך החושים? לא. אתה יודע את זה דרך השכל? גם אתה יכול להוכיח לוגית שקודם זה היה פה, תראה, דוגמה. אם נגיד, אני לוקח את זה, זה נמצא פה, אוקיי? ואני אומר לך, האם יש פה פלאפון? תשובה כן, תוכיח, החושים יוכיחו. הנה, בוא אני אראה לך בחושים שיש. תחבט החושים, אתה יכול להוכיח לי לוגית שיש פה פלאפון? לא. האם אתה יכול דרך השכל במציאים לוגים להוכיח לי שיש פה פלאפון? לא. איך אתה יכול להוכיח לי שיש פה פלאפון כרגע? דרך החושים, אוקיי? אם אני שם את זה פה, אתה יכול להוכיח לי שקודם היה פה פלאפון במציאות החושים? לא. אתה יכול להוכיח לי במציאות השכל שקודם היה פה טלפון? גם לא. אז זאת אומרת, עכשיו אתה יכול להוכיח לי שהיה פה קודם טלפון באמצעות הזיכרון. מה זה הזיכרון הזה? תמיד את הכוונה? זה לא אותו ודאות, יש תראה, יש. אני יכול להוכיח לך שכרגע קורה משהו בצורה לוגית. אני יכול להוכיח לך, לדוגמה, שאם מישהו נמצא פה, הוא לא נמצא שם. בצורה לוגית אפשר להוכיח את זה. כי לוגית הגדרתית שנמצא פה, זה לא נמצא שם. לדוגמה, זה דברים שאפשר להוכיח מצד השכל. או נגיד, אני יכול להוכיח לך שבתוך בית אין פיל, בלי חושים. למה? כי הגדרה של פיל היא X, והגדרה של בית היא Y, ומצד הגדרת המקום, יפה, מצד סתירה, הסתירה מצד ההגדרה. לעומת זאת, האם אתה יכול להוכיח שכרגע יש פה משהו מסוים, שאפשרי, תראה, עכשיו, אלא מה? תראה, יש דברים שבשכל אפשר להוכיח שהם קורים או לא קורים. עכשיו, כל מה שאי אפשר להוכיח בשכל קורה או לא קורה, איך אתה יודע אם הוא קורה או לא קורה? לפי החושים. בוא נבדוק, בוא נראה, תראה, יכול להיות שיש. יכול להיות שאין החושים שנגידו לי משם, והשנייה שאתה עוצם את העיניים, סוגר את העיניים, אתה לא יודע. אתה לא באמת יודע. אם בסוף אתה עוצם את העיניים, אולי לא היה פה כיסא בשנייה שלא הסתכלת. יותר מזה, דוגמה, נגיד אני רואה כיסא, אתה עוצם את העיניים, אתה פותח את העיניים, אתה רואה עוד פעם את הכיסא, אתה יכול להוכיח שברגע קודם הוא היה פה? אתה יכול להוכיח בוודאות שמה, אחוז שרגע קודם הוא היה פה? לא, אולי הוא נעלם וחזר, אולי הוא זיזו טוב וחזר. אתה לא יכול להוכיח, אתה יכול להגיד, אני משער ש... אבל זה לא הוכחה. אם אתה נגיד, מדבר על הרגע הזה, האם אתה יכול להוכיח שזה פה? אז אתה אומר, מצד השכל אני לא יכול להוכיח, מצד החושים אני יכול להוכיח. אבל אם אתה יכול להוכיח שקודם זה היה פה, איך אתה יכול להוכיח שקודם זה היה פה? עכשיו אתה כבר ברמת הוודאות שלך אתה יורד, כי אתה צריך להסתמך על תחושה, על... אתה אומר, לא, אבל אני זוכר, אבל אני זוכר, מה זה אני זוכר הזה? מה זה אני זוכר הזה? מה זה אני זוכר? אתה רואה את זה? איפה זה? איפה אתה יודע? אתה לא רואה את זה. אתה אומר, לא, אני זוכר. מה זה זוכר? פירושו, כמו שיש מציאות, אתה כאילו מתחבר למציאות מקבילה כזאת, ויש לך תחושה שאומר לך, תקשיב, זה כבר קרה. תמיד הכוונה. כי באותו מידה, יש מצבים, שאתה נגיד, יש מצבים ספציפיים, שאתה נגיד הולך לישון וחולם חלום על משהו שיקרה, אגב, שאתה מתעורר, אתה חושב שזה קרה, עובדתית. אמת או לא אמת? אתה חולם, אתה יחס איזה חלום, אתה כאילו חולם על איזה משהו שהולך לקרות או משהו, ואחר אתה מתעורר, אתה אומר, זה כבר קרה. וזה לא קרה. או נגיד שאתה מתכן שמשהו יקרה, ואתה אומר, רגע, זה כבר קרה או לא קרה? עשיתי את זה או לא עשיתי את זה? מה אתה לא יודע אם עשית את זה או לא עשית את זה? אתה אומר, רגע, התמונה הזאת שייכת לעבר או שייכת לעתיד? תמיד הכוונה. קורא לך מצבים שאתה, יש לך מצב שאתה אומר, רגע, אני לא זוכר אם עשיתי משהו או לא. איך זה קורה? כאילו, יש לך תמונה, image, אתה אומר, רגע, זה משהו שתכננתי לעשות, ועוד לא עשית, זה משהו שאני זוכר משהו שכבר עשיתי קודם. זה במקלחת. שתפתי לא שתפתי. זה לא פעם שנייה, זה פעם חמישית. פעם חמישית גם קורה. עכשיו, מה שאני בעצם בא להגיד, תראה, בפועל, זה לא כל כך משנה אם העבר קרה או לא קרה. זה לא כל כך משנה. בפועל, זה לא כל כך משנה אם העבר קרה או לא קרה, או אם העתיד קרה או לא קרה. יכול להיות... עכשיו, אני אתן לך יותר מזה דוגמה. אתה נגיד, רואה את זה עכשיו פה. לזה אתה קורא הווה. עכשיו, אם אני שם את זה פה, ואני אומר לך, תדמיין את זה פה, אתה קורא לזה עבר. נכון? אבל אולי יכול להיות... עכשיו, אם אני אומר לך, תדמיין את זה פה, קודם, תזכר איפה זה היה, עבר. תסתכל על עכשיו הווה. עכשיו, מה בעצם קורה לך במוח? שתי תמונות. שתי תמונות, תמונה, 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 תמונה. עכשיו, מה ההבדל בעצם בין התמונות? שהתמונה הזאת, הוא מתייחס אליה כאל עובר, וזאת הוא מתייחס כאל עבר, אבל האם יכול להיות תיאורטית, שכל מה שאתה חווה כעובר, זה בכלל דברים שעוד לא קרו,
רק שלך נראה שהם הווה? והדברים שנראה לך כעבר, זה דברים שקורים בכלל? יכול להיות, בצורך העניין, יכול להיות. אבל זה לא כל כך משנה, כי מבחינתך זה עבר הווה או עתיד. אתה מבין את הכוונה? יכול להיות מבחינה אובייקטיבית, אני אתן לך דוגמה. נגיד שעכשיו הוא, בואו ניקח דוגמה. נגיד שעכשיו אני מצלם את החדר, אוקיי? צילמתי תמונה. עכשיו אני מצלם עוד תמונה. נגיד, יש לנו שתי תמונות. נגיד, כולל שעון. נגיד, אפילו בשעון, שעה, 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 שלוש תמונות. עכשיו, אני מראה לא את השלוש תמונות, לך את השלוש תמונות. יכול להיות שאתה תגיד תמונה אחת, יכול להיות שאתה תגיד, אוקיי, התמונה הזאת שייכת להווה, התמונה הזאת שייכת לעתיד, התמונה הזאת שייכת לעבר. והוא יכול להיות שהוא יקטלג אותם אחרת. יכול להיות שגיד, לא נכון, מה פתאום, מה שאתה חושב שזה קרה, זה בכלל עוד לא קרה. מה שאתה חושב שקורה זה משהו שקרה. יכול להיות. האם אתה יכול להוכיח שמבחינה אובייקטיבית בעלי החיים סלש הדוממים, למה אתה חושב שהקיר לא מדבר איתך? הוא חיים בזמן אחר. אתה כאילו, הוא ניסה לדבר פעם. אז הוא ראה שמה שאתה אומר שקורה זה דברים שהוא חושב שכבר קרו, אבל אי אפשר לתקשר איתו. באתי בעצם להגיד, אני סתם, ניסיתי לתת זווית. מה, הבנת? לגמרי. כי אני תקוע במשהו שאני חושב ש... טוב, מה אתה תקוע? מה אתה תקוע? מה? מה? אני לא ראיתי את הבן אדם הזה אף פעם. נכון? איך אתה יודע? אולי ראית ושכחת? יכול להיות שכן. אז למה אמרת שלא ראית את אף פעם? אתה מתכוון לומר שכרגע אין לך אינפורמציה שראית אותו בעבר. נכון. זה שונה לגמרי. נכון, בפגישה הבאה סביר להניח שאני אבוא לכאן. אולי לא, אולי בגישה הבאה אתה נשכח אותו, רק כרגע יש לך מחשבה שאומר לך שבפעם הבאה אתה תזכור אותו. זה הכל ביחס לכרגע. אמת או לא אמת? כרגע יש לך מחשבה שאומר לך, אתה יודע, כנראה פעם הבאה שנראה אותו, אני יודע מי הוא. אבל מה שקורה בפועל... אתה יודע בוודאות שזה ככה? לא, בוודאות לא. אבל מה שיקרה בפועל, שסביר להניח שפעם הבאה שאני אראה אותו... לא, זה לא אמת, זה לא אמת. אתה מתכוון לומר מה שאני מרגיש כרגע, שכנראה יקרה בפועל. אני יכול גם לדבר על עצמי, אני יכול לדבר על הרכב שלי, יש לי רציפות. אין לך, אתה לא נכון. אולי אין לך רכב ואתה רק חושב שיש לך? אתה יכול להוכיח שיש לך רכב? לא, ברצינות, מה אתם... האזור הזה כבר לא בטוח שהוא עומד שם. אתה יכול להוכיח שיש לך רכב? אתה יכול להוכיח איך קוראים לך? אתה יכול להוכיח בין כמה אתה? הבעיה זה בלא הוכיח. אני יכול להוכיח, אבל... איך אתה... להוכיח? לא, כאילו, אני יכול להוכיח ברמה שלי, כאילו, אתה יכול להוכיח ברמה אחרת. לא, להוכיח שאין, כאילו, גם אם אלוהים אומר לך, תוכיח, אתה מביא לו את ההוכחה, אתה יכול להוכיח? אתה יכול להגיד, אני כרגע חווה שיש לי רכב וששמתי אותו שם. היית בטוח ששמת אותו שם? מה לא קרה? מצב שאתה אומר, רגע, הכנית אותו פה או פה? מה אתה לא זוכר? כי כרגע אין לי את האינפורמציה, מה שקרה קודם. זה לא בהכרח שאם משהו קרה, שהוא נשמר פה. יכול להיות שפה נכנסים דברים שלא קרו. מה, אתה לא קרה מצב שאנשים רואים לך שעשית משהו שלא עשית, או אנשים מתערבבים, מתערבב לו סיפור בסיפור? אז עיקרון זה לא... זה כן, זה אני יכול להבין. גם דז'ה-וו שפתאום קופץ לך. זה אני יכול להבין. אבל עוד פעם, אני מנסה, אני בסך הכל בשיחה הזאת, מנסה, מה אני מנסה, מה המטרת השיחה הזאת הספציפית, אני מנסה לקחת את מה שנתפס בינינו כמחויב, זה קרה לי, זה יקרה לי. כאילו גם זה אני, זה אני, אני יש לי ככה וככה. אתה יודע שיש לך ככה וככה. אתה נגיד יודע איפה אתה גר. עכשיו, אתה באמת יודע שאתה גר שם? או שכרגע אתה חווה את זה? אליה, זאת דוגמה ממש טובה, איך בן אדם מזוהה כל כך עם הסיפור שלו על העבר. תראה, אבל שנייה, יש אנשים נגיד ששותים אלכוהול, נגיד, אז הם בטעות נכנסים לבית אחר, הם חושבים שזה הבית שלהם. גם זה קורה. יש מלא סיפורים. יש מלא דברים, איך זה יכול להיות? כי הוא לא במח, השתנה לו משהו, אבל זה לא, כאילו, שאתה אומר, אתה נכנס לבית שלך, כל השם לך תיכנס לבית שלך, תיכנס לך, זה לא בית שלך בכלל. אתה התבלבלת בכתובת. זה כמו בסרט בחזרה לעתיד, שציר הזמן משתנה, והוא נכנס לבית, והוא רואה אנשים אחרים, אומרים, זה לא בית שלך, משהו בו בכלל השתנה. אתה חשב שזה הבית שלך. לא, זה יותר באמת, זה הכי לטיון השיגאון, לטיון החלון של דקארט, כאילו, זה יותר שם, שאז הוא... בעצם הבין שאני חושב, משמע אני קיים, ואז הוא הגיע להגדרה של החלום? כן, תהיו לשיגעון. זה לא קשור לחלום, זה לא קשור לחלום. אני מסביר לך מבחינה אובייקטיבית. קודם כל, אני מנסה להגיד משהו אחר. אני מנסה להגיד שתבין שחוויית הזיכרון של העבר ושל העתיד, זה דברים שקורים כרגע, כאילו יש לך אימג'ים, יש לך אימג'ים במוח,
של, ושיש לך תחושה שאומרת לך, זה קרה, זה קרה. אני אגיד לך יותר מזה, גם תחושת מקום דרך אגב, גם מקום, מה זה מקום? אתה נגיד, אומר, זה נמצא פה, זה נמצא שם. איך אתה יודע שזה נמצא פה וזה נמצא שם? אולי בכלל זה נמצא מאחוריך, וזה נמצא בצד. זה תחושה. יש לך שתי תמונות, אתה אומר לו, זה אני מרגיש שנמצא מרחק כזה, זה אני מרגיש שנמצא מרחק כזה. עכשיו יש תמונות של עומק, נגיד, אתה רואה תמונת עומק, ואתה בטוח שיש עומק ואין עומק. ובמוח הוא מייחס מרחק לפי שקרים מסוים. בדיוק. אוקיי, עכשיו מה אתה התחלת להגיד? שזאת דוגמה טובה, איך בן אדם מזוהה עם הסיפור שלו, או עם העבר והעתיד, ואיך הוא, כלומר, זה מה שהוא תופס כחיים בעצם. כלומר, מזה התחלנו את השיחה. עכשיו, מה שאני בא לומר, שגם מה שאתה בטוח שקרה, או מה שאתה בטוח שיקרה, גם זה לא מחויב שזה קרה או שיקרה, אלא שבאופן יחסי כרגע, ביחס התחושה שלך, אתה חושב שזה קרה או שזה יקרה. אבל מאוד יכול להיות שכשאתה חושב על עבר או על עתיד, זה בכלל יש רגע אחד שמתנקזות עליו כמה צורות. זאת אומרת, יכול להיות שיש רגע אחד, שהכל קורה ברגע אחד, אלא מה, שיש תמונות שאתה חווה שהם קרו בעבר, יש תמונות שאתה חווה שהם יקרו בעתיד, ולכן נוצרת לך תחושה זמן, אבל בכלל זה הכל קורה באותו רגע. יכול להיות שמבחינה אובייקטיבית יש רגע אחד בציר הזמן, אבל בתוך הרגע הזה יש לך תחושה של עבר ובעתיד, אבל יכול להיות שזה בכלל קורה באותו רגע. עכשיו, לאיפה כל זה מוביל? זה מוביל למשהו פשוט, זה מוביל לכזה דבר. בוא נחזור לנקודת התחלה. אתה שאלת האם אפשר להתקיים בלי זה, נכון? כן. אוקיי, האם אפשר לראות את הדברים בצורה אובייקטיבית, בלי משמעות? אי אפשר. אוקיי, אז ככה, אז מצד השכל, עכשיו ניתן פה עוד חידוד, מצד השכל אין אפשרות, תתרכזו טוב טוב, לא אין אפשרות, אלא מצד השכל כרגע, מצד השכל שלך כרגע, אין אפשרות שאתה תחשוב על רגע אחד בלבד ושבו זמנית תהיה לו משמעות. זה מצד השכל, כי אם אתה חושב רק על צורה אחת ספציפית, אז נעלמו כל שאר המשמעויות, זה מצד השכל, כשכל בא, מצד הגדרה, אם אתה חושב על דבר אחד, אז אין לו שום משמעות ביחס לעצמו, כאילו, אז אין שום משמעות. אבל, פה אני מוסיף את האבל, מצד האין שכל, מצד האין שכל זה אפשרי, מצד האין שכל זה אפשרי, אתה גם יכול תמיד להיות בעין הבדל בין דבר להיפוכו, שזה נקרא לחשוב רק על הרגע הזה, ובו זמנית להיות בחוות זמן ומקום. מצד השכל זה לא אפשרי, כי אם אתה באמת מרוכז במהות של הדברים, אז אתה לא יכול לראות את הדברים, כי אם אתה חושב על המהות שהיא חסרת כל צורה, שהיא חסרת זמן ומקום, שהיא מחוץ למקום, מחוץ לזמן, המהות של המקום והזמן, היא מחוץ למקום והזמן, כי לא שייך זמן ומקום בדבר שמנו עשוי הזמן ומקום. אז אם אתה מסתכל על המהות של הדברים, אז אין זמן ומקום. אז איך יכול להיות שבינה מסתכל על המהות של הדברים, ושבכל זאת הוא יהיה מודע לעצמו לזמן ומקום. עכשיו, זה דבר שהשכל לא יכול להבין אותו. כי השכל אומר, זה דבר היפוכו, אם אתה במהות, אתה לא בצורה, בצורה לא במהות. אבל, מצד האמת הפנימית יותר, אם אתה תגיע לאין שכל, למהות של המהות, אז אתה תוכל גם להיות במהות, וגם בו זמנית לראות את הצורות. מה אתה אומר? מה אתה מבין למה ששאלת? צריך להרהר בזה. צריך להרהר בזה. מה הייתה מהות השאלה שלך? מהות השאלה... לא יודע, מה מהות השאלה? מהות השאלה שלך הייתה האם אפשר להתנתק בתחום מהמשמעות שאנחנו מייחסים לזמן. זה בעצם את המהות השאלה שלך, האם בן אדם יכול לחיות... זה להיות מאושר בלי זה באיזשהו מקום. כן, אז אני אמרתי שלא רק שאתה לא יכול להיות מאושר בלי זה, אתה גם לא יכול להיות קיים בלי זה. אין אפשרות להיות קיים, עוד פעם, הכל בשכל, בשכל, בשכל. אין אפשרות אפילו לדעת שאתה קיים, אתה לא יכול לנוע בתוך החדר, בלי תחושת זמן. אלא מה? השאלה היא עד כמה אתה רואה אותה כמחויבת. עד כמה אתה רואה אותה כמחויבת. כי בן אדם אומר, אני בטוח שזה קורה, אני בטוח שזה קרה, אני בטוח שזה יקרה.
אבל אם אתה יותר ישר וכנה עם עצמך, אתה לא בטוח אפילו שיש הבדל בין העבר הווה לעתיד. דרך אגב, מה ההבדל בין עבר הווה לעתיד? מה זה עבר תמונה? מה זה הווה תמונה? מה זה עתיד תמונה? מה ההבדל בין התמונות? יש בצורה, כי אתה אומר, אוקיי, פה יש צורה של יש, פה של אין. השכל חווה שלוש צורות, שלוש תמונות, ואז הוא גם עושה השוואה ביניהם, עושה השוואה, אומר, אוקיי, פה היה ככה, פה לא היה ככה, פה היה ככה, דוגמה, פה השעון היה לשעה 1, פה על השעה 2, פה על השעה 3, 1, 2, 3, ואז הוא גם אומר, אוקיי, ואני מרגיש שזה, אני מרגיש את התמונה הזאת טובה, מרגיש את התמונה הזאת, אבל הוא עושה...